רפי. שבועיים רצופים בתוך חליפת חלל, במינוס 15 מעלות, מנותק מהעולם, חי במבנה מבודד עם חמישה אנשים מרחבי העולם בלב המדבר. כך מדמה נאסא, מתקן מיוחד של החיים על המאדים. רועי נאור שלנו היה שם, שלום. שלום רפי. טוב, מה היה הכי קשה ככה שאתה מסכם את המסע? מה היה הכי קשה? הכי קשה היה ללבוש את החליפת אסטרונאוט, לבצע את המחקר שאני מכיר מעבודת שדה רגילה, פתאום עם כל המגבלות של הקסדה והכפפות והתנועה האיטית, בלי הקסדה היה ובלי החליפה הייתי עושה את זה ביום אחד ולא בשבועיים. למה בעצם החליפה הכרחית? בעיקר בגלל הקור? החליפה הכרחית כי אנחנו דימינו את התנאים במאדים. למאדים אין כמעט אטמוספירה, ובשביל לצאת מהמבנה, חייבים ללבוש חליפת חלל ולנשום בעצם חמצן. אבל הכל בכאילו, הרי היית יכול לסבן ולעבוד בלי החליפה, אם יורשה לי. זה נכון שאם הייתי רוצה, הייתי יכול לעשות מה ש... אבל זה לא בשביל זה טסתי עד לשם. תגיד, הייתה היררכיה בקבוצה? כלומר, היה צריך להתחנף למפקדת המשימה המדענית מסלובקיה? האמת שזה הפתיע אותי. אנחנו הכרנו מלפני ועבדנו הרבה זמן ביחד והכל היה מאוד מתואם. בפועל כל אחד נכנס מאוד חזק לתפקיד שלו והיא נכנסה מאוד חזק לתפקיד המפקדת. זה לא היה... דווקא מאוד נחמדה, מה היא הייתה קשוחה? זה לא היה בהכרח, אבל אני לא ציפיתי לזה, אני לא הייתי צריך... תן לי דוגמה לקשיחות של המפקדת. לקשיחות. אולי משהו שהוא הבדל תרבותי, היה לנו שם כל מיני דברים יבשים לאכול, היה תפוח מיובש כזה, שאני פשוט הכנסתי את היד כל פעם ואכלתי, כמו שאני רגיל. והיא נתנה לי ממש כמו פקודה, אל תעשה את זה. ואל תעשה את זה בגלל שכנראה הבדלי תרבות. אתה אמור לשפוך את זה ולאכול רק מהצלוחית שלך. וזה מאוד הפתיע אותי. הרגיש לי כאילו אמרה לי, אל תאכל לי מזלג. הפתיע או גם העליב במידת מה? יכולתי לקחת את זה כמשהו מעליב, אבל כשאתה מגיע למשימה כזאת, לדבר כל כך גדול, אתה מאוד מתרכז בדברים החשובים ואתה נמנע מהאגו, כי זה לא עוזר במצבים שאתה כל כך מקובץ עם אנשים במקום אחד. סך הכל זה מאוד קלסטרופובי, זה מאוד צמוד, אחד בתחת של השני, סליחה. אין כמעט רגע לעצמך. נכון, זה תיאור מדויק. ועמדת בזה בכבוד, אני מבין. כן, תראה, אני חושב שלנו הישראלים, מי שהיה בצבא, מאוד רגיל, גם לתנאים האלה, גם להיות סגור, גם להיות עם חבר'ה, גם לאכול אוכל מוזר. אז הדברים האלה לא היו לי מאוד קשים. החליפה, לעומת זאת, הייתה הפתעה. האוכל המוזר זה בעיקר אבקות. נכון, אבקות, אבל שוב, גם בצבא אכלנו מקושקשת מאבקה או מיץ ממין גבישים כאלה. עשה לך חשק להיות אסטרונאוט כל המסע הזה? אסטרונאוט בשביל להיות אסטרונאוט לא מעניין אותי. אותי מעניין לחקור את מאדים. אם בשביל להגיע לשדה המחקר שלי צריך להיות אסטרונאוט, בסדר גמור. אני אתכונן ליום, אבל אין לי רצון מיוחד להיות הראשון שיגיע לשם. מה, אתה חושב שישמר הקשר עם החבר'ה שם מרחבי העולם? כן, אנחנו בקשר עכשיו, אנחנו כבר מדברים על המשימות הבאות, הם ירצו להיות גם מעורבים במה שקורה פה בישראל, עם המבנה האנלוגי שאנחנו מתכננים להקים באזור מכתש רמון. מכתש רמון, גם עם המרוקאי היו יחסים טובים? הכי טובים. האמת שהמשכתי איתו, אחרי המשימה, נסענו ביחד עד לוס אנג'לס, ברואוד טריפ של 3 ימים, בזמן שהיה את פינוי עמונה אפילו, ודיברנו על זה, הקשבנו לזה ברדיו, היה מאוד מעניין. ואנחנו שנינו מאוד מאמינים ביכולת של משימות שקשורות לחלל לגשר על כל הפערים. זה יצא לנו פשוט מדהים. בקיצור, יכול להיות שאתה והבחור המרוקאי תביאו את השלום המיוחל למזרח התיכון. יאללה, בתקווה. רועי נאור, תודה רבה לך כמובן. תודה לך, להתראות. אינטימי.